שלום חבר'ה, הגיע הזמן להמשיך בסקירה המקיפה שלנו של כל האיסטר אגס שאפשר למצוא בכל הסרטים ביקום הקולנועי של מארוול, והפעם החלק השני של הנוקמים סוף המשחק, וגם הפעם יש לנו המון המון איסטר אגס. מוכנים? בואו נתחיל. אז הנוקמים מגיעים ישירות לקרב על ניו יורק בשנת 2012, והם נוחתים לא רחוק מהרגע האיקוני הזה. כשהענק הולך לקחת את אבן הזמן, הוא נתקל ב-The Ancient One שנלחמת בחייזרים על הגג. כשהוא אומר שהוא מחפש את דוקטור סטרנג', היא אומרת לו שהוא הקדים בחמש שנים. איך היא יודעת את העתיד? כמו שדוקטור סטרנג' ידע. כשרוקט ותור חוזרים בזמן ל-2013, יש ביניהם שיחה על כל מה ששניהם איבדו, שבסופה תור בוכה. זה מזכיר את השיחה שהייתה להם במלחמת האינסוף. כשהוקאי והאלמנה השחורה טסים לבורמיר, הוקאי אומר את המשפט We're a long way from Budapest, שזה הרפרנס לשורה הזו מהסרט הראשון של הנוקמים. בחזרה בשנת 2012, אחרי שהקרב על ניו יורק נגמר, הנוקמים תופסים את לוקי והוא מתחזה לרגע לקפטן אמריקה. זה מזכיר את הפעם שבה הוא התחזה לקפטן אמריקה בתור העולם האפל. כשטוני קופץ מהחלון ובדרך הופך לאיירון מן, זה רפרנס לסצנה הזו, בה לוקי זרק את טוני מהחלון והוא הפך לאיירון מן בדרך למטה. קפטן אמריקה נכנס למעלית בסצנה הנהדרת הזו שמזכירה אחד לאחד את הסצנה מחייל החורף, רק שבמקום להסתיים בקרב, קפטן אמריקה לוחש לסוכן סיטוול, הל היידרה, והם פשוט מוסרים לו את השרביט. זה גם רפרנס לקומיקס קפטן אמריקה סטיב רוג'רס מספר 1, שבו מתגלה שקפטן אמריקה היה סוכן של היידרה מההתחלה. אחרי שהנוקמים כמעט מצליחים לגנוב את הטסראקט, היא מגיעה לידיים של לוקי שלוקח אותה ונעלם לסדרה שלו בדיסני פלוס. כשקפטן אמריקה נלחם בעצמו, זה מאוד מזכיר את השער של הקומיקס קפטן אמריקה מספר 40, בו סטיב רוג'רס נלחם בבאקי בונס. במהלך הקרב, קפטן אמריקה מהעבר אומר את המשפט הידוע I can do this all day. Yeah, I know. שהופיע כמעט בכל סרט של קפטן אמריקה מאז הראשון. כשרודי ונביולה עומדים לגנוב את אבן הכוח, רודי מזהיר את נביולה ממלכודות שיצאו מהקירות עם שלדים עליהן. זה רפרנס לאינדיאנה ג'ונס ושודדי התיבה האבודה וקמיו מספר 22 של סטנלי. זה היה הקמיו האחרון שהוא צילם לפני שהוא נפטר, והפעם יש לו גם סטיקר על הרכב עם הקאץ' פרייז שלו, נפסד. נפסד. הבסיס שאליו סטיב רוג'רס וטוני סטארק מגיעים הוא אותו הבסיס שראינו בחייל החורף וגם בסרט הראשון של קפטן אמריקה. על המדים של סטיב רוג'רס מופיע השם רוסקו, זה רפרנס לרוסקו סימונס שהפך לקפטן אמריקה בקומיקס לתקופה קצרה. כשהם יורדים במעלית, טוני וסטיב פוגשים בקאמיו החמישי של שחקני הסדרה קומיוניטי, הפעם תורה של איווט ניקול בראון. כשאבא של טוני סטארק מגיע, הוא מחפש מישהו בשם ארנים. הכוונה היא כמובן לארנים זולה, יד ימינו של רדסקל שערק לארצות הברית, ובסוף הפך למחשב. בתוך המעבדה הישנה של הנק פים אנחנו רואים את הקסדה הקלאסית של אנטמן, שבצד חכם החליטו לשנות לה את העיצוב בסרטים החדשים. כשהאורד סטארק הולך לרכב שלו, אנחנו מקבלים קמיו של ג'רוויס מהסדרה אייג'נט קארטר, שככל הידוע לנו הוא היחידי מעולם הטלוויזיה שהגיע גם ליקום הקולנועי. כשקלינט ונטשה נלחמים בוורמיר על מי הקריב את עצמו, הקרב מזכיר את הפעם שהם נלחמו בשדה התעופה במלחמת האזרחים. אחרי שהם מרכיבים את כפפת האינסוף השנייה, תור אומר שהוא צריך להקיש באצבע בגלל שהוא הנוקם החזק ביותר. זה רפרנס לתור רגנרוק, שם הוא חשב שהסיסמה שלו היא הנוקם החזק ביותר, שבסוף הסתבר שזו הסיסמה של ברוס באנר. וגם כאן מי שבסוף מקיש באצבע הוא ברוס באנר, שאומר שהוא נועד לרגע הזה היות והענק נוצר בקרינת גמא, והאבנים עצמם מקרינות קרינת גמא. כשברוס בקושי מצליח להתמודד עם העוצמה של האבנים, תור צועק להפסיק, אבל ברוס צועק בחזרה שהוא יכול לעשות את זה. הסצנה הזו כמעט זהה לסצנה שבה קפטן אמריקה מקבל את הכוחות שלו. אחרי שתאנוס מפוצץ את המפקדה של הנוקמים, הענק הירוק מחזיק את ההריסות על הכתפיים שלו. זה רפרנס לקומיקס Secret Wars מספר 4. כשהוקאי יורה חץ שמאפשר לו לראות את האוטריידרס, זה מאוד מזכיר את הסצנה הזו מהנוסע השמיני 2. כשהוקאי בורח מהאוטריידרס, הוא משתמש בגרפלינג הוק של האלמנה השחורה, שהצילה אותה במספר פעמים. ואז מתחיל הקרב האחרון שכולו מלא ברפרנסים לסרטים הקודמים ביקום הקולנועי של מארוול. בקרב נגד תאנוס, תור יורה ברקים על איירון מן כדי להגדיל את העוצמה של החליפה שלו, בדיוק כמו שקרה בפעם הראשונה שבה הם נפגשו. Power at 400% capacity. How about that?
תאנוס חוטף לתור את סטורמברייקר ומתחיל לנעוץ אותה בתוך החזה שלו, בדיוק כמו שתור עשה לו במלחמת האינסוף. ואז אנחנו רואים את מיולניר מתרומם באוויר ואף ישירות ליד של קפטן אמריקה בזמן שתור אומר, ידעתי. זה רפרנס לסצנה מהנוקמים עידן אולטרון, בה קפטן אמריקה כמעט הצליח להרים את מיולניר ותור נראה מודאג לשנייה. קפטן אמריקה זורק את המגן שלו באוויר ואז פוגע בו עם מיולניר ובכך יוצר גל הדף ענקי. זה גם רפרנס לרגע הזה בעידן אולטרון, שהוא בעצמו היה רפרנס לרגע הזה בנוקמים הראשון. תאנוס מכסח את קפטן אמריקה ושובר לו את המגן. וברגע הזה שקפטן אמריקה, תור ואיירון מן מובסים, האלמנה השחורה מתה והצבא של תאנוס עומד להשמיד את כדור הארץ, החיזיון של טוני מעידן אולטרון באמת מתגשם. ואז כשהכל כבר נראה אבוד, קפטן אמריקה לפתע שומע בקשר את פלקון אומר לו את המשפט שהקפטן אמר לו בפעם הראשונה שהם נפגשו, on your left. ואז כולם מגיעים, אבל ממש כולם, אפילו האוורד הברווז. אולי זה רק אני, אבל הרגע שבו אנטמן פורץ מהאדמה ומניח מהיד שלו את הענק הירוק מזכיר לי את הרגע שבו הענק הירוק נתן לאנטמן את הטאקוז שלו. ואז אנחנו זוכים סוף סוף לשמוע את קפטן אמריקה אומר את המשפט הידוע, Avengers Assemble. ומשם יש פשוט יותר מדי רגעים מעולים בשביל לציין כאן. אנטמן מכניס אגרוף ללווייתן, דרקס דוקר מפלצת בגב בזמן שקורג דופק לה עלה בפרצוף, פפר פוטס בחליפת הרסקיו שלה מהקומיקס, קפטן אמריקה ותור מתווכחים על מי ירים איזה פטיש קסום, וכמובן הפגישה המרגשת בין טוני לפיטר פארקר שמסתיימת בחיבוק אמיתי אחרי החיבוק המזויף שטוני נתן לו בשיבה הביתה. הופ אומרת לקפטן אמריקה We're on it, Cap, אחרי שבאנטמן והצירה היא צחקה על סקוט שהוא קורא לו Cap. במהלך הקרב אנחנו זוכים לראות את הכוח האמיתי של סקארלט וויץ'. אחרי שתור, איירון מן וקפטן אמריקה לא הצליחו לפגוע בתאנוס, היא כמעט מצליחה להרוג אותו בלי עזרה של אף אחד. אחרי שקפטן מרוול מצטרפת לקרב, אנחנו רואים הצצה ראשונה למה שכנראה עומד להיות סרט של A-Force, שהוא כמו הנוקמים, רק הנוקמות. כשתאנוס מצליח להשיג שוב את כפפת האינסוף, דוקטור סטרנג' מסמן לטוני שזה הרגע. הרגע האחד ל-14 מיליון שהוא דיבר עליו. טוני מנצל את העובדה שהכפפה בעצם בנויה מהננו-טכנולוגיה שהוא עצמו בנה כדי לשלוט בה ולגרום לאבנים לעבור מהכפפה שעל היד של תאנוס לחליפה שלו, ואז הוא אומר את המשפט הידוע שאיתו נגמר הסרט הראשון של איירון מן. שהוא גם המשפט שבעצם התחיל את כל היקום הקולנועי של מארוול. I am Iron Man. הפעם, במקום להשמיד חצי מהאנושות או להחזיר אותה, טוני משתמש בכפפה כדי להשמיד את הצבא של תאנוס וגם את תאנוס עצמו. יש כאן כמה רפרנסים לסצנה הדומה במלחמת האינסוף. הפעם מהצד ההפוך. אבו נימו צועד לכיוון תאנוס ואז נופל ונעלם, כמו שחייל החורף הלך לכיוון קפטן אמריקה. פרוקסימה מידנייט מחזיקה את קורבוס גלייב בזמן שהם נעלמים, כמו שסקארלט וויץ' החזיקה את ויז'ן, ותאנוס עצמו מתיישב, מותש, בדיוק כמו בשעות האחרון של מלחמת האינסוף. ואז נעלם. שימו לב שברגעים האחרונים של טוני סטארק, מי שמגיע להיות איתו הם האנשים הקרובים אליו ביותר, אלה שהוא בנה למענם חליפות שיגנו עליהם. בסצנה הפוכה ממלחמת האינסוף, פיטר פארקר מחזיק את טוני בזמן שהוא גוסס, ואומר שוב, I'm sorry, וכולנו שוב בוכים. ולבסוף, פפר פוטס אומרת לו שהוא יכול לנוח עכשיו. זה כתשובה לתחילת הסרט, שבה היא טענה שהוא לא יוכל לנוח אם הוא לא ינסה להחזיר את כולם. כשפיטר חוזר לבית הספר שלו ופוגש שוב את נד, אנחנו רואים לידם בחורה עם חצאית הכביש, שיער בלונדיני ותיק ורוד. האם זו גוון סטייסי? כן, יאללה, למה לא? זאת גוון סטייסי, תהנו. ומי זה לעזאזל? זה הילד מאיירון מן 3, תפסיקו לשאול את זה. רגע לפני שקפטן אמריקה יוצא להחזיר את האבנים לזמן שלהם, הוא אומר לסאם ווילסון שהוא אדם טוב. זה רפרנס לסרט הראשון של קפטן אמריקה שבו דוקטור ארסקין אמר לסטיב שהוא בחר בו לא בגלל שהוא חייל טוב, אלא בגלל שהוא אדם טוב. ובאמת, כשסטיב חוזר, הוא מעניק לסאם את המגן שלו, ובכך הופך אותו לקפטן אמריקה הבא. אבל לפני שהוא יוצא לדרך, הוא גם אומר לבאקי לא לעשות שום דבר מטופש לפני שהוא חוזר, ובאקי אומר לו, How can I? You're taking all this stupid with you. זה דיאלוג שהיה ביניהם בסרט הראשון של קפטן אמריקה. Don't do anything stupid until I get back. How can I? Taking all the stupid with you. ולסיום אנחנו רואים את סטיב רוג'רס סוף סוף זוכה לריקוד שהובטח לו עם פגי קרטר בסרט הראשון של קפטן אמריקה. וזהו! אלו היו כל האיסטר אגז שמצאנו בסרט סוף המשחק. אם אתם מכירים עוד איסטר אגז שפספסנו, אתם מוזמנים לספר לנו עליהם בתגובות לסרטון למטה. מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה.